בעל תשובה שרוצה לחזור בתשובה. יאללה, נו, גם אתה, נהיה לי דוס עכשיו, מה אתה, טמבל אתה? הנה, אתם רואים את אורי, השם ישמור אותו, מספר לי, הוא גר בהוד השרון. אז הוא, וואו, היה לו טלטלים, ככה. היה בהודו ועד כור 27 ומאה מדינה. אז היה בכלל, מה לא ולתורה, הוד השרון זה שם, השם יעזור, אומר לי הרב שם ביום חול, מעשהו כי בחול מעשהו בשבת, הכל פתוח, חנויות, הכל, השם יחזיר אותם בתשובה שלמה. הוא יום אחד, אני הולך ברחוב, אישה אחת שהכירה אותי, חילונית, באמצע הנסיעה, עוצר את האוטו בצד הכביש, ניגשת אליי. זה אתה? מה, השתגעת? חזרת בתשובה? אתה לא נורמלי. חזרה לאוטו, סגרה את הדלת, והמשיכה לנסוע. ירדה למחות. מצוות עשה מדאורייתא, מצווה למחות. קימה, מצוות מחאה. אתם שומעים? צוחקים עליך. בסדר, שתצחק. מה, בגלל זה, בלך אני אעצור את החיים שלי? תראה לך שאחד הבא אליך וצוחק עליך. מה, אתה נוסע להודו? חפייתא, אני נוסע להודו. אני שואל אותך לאן לנסוע. שימו לבניין העולם הזה, אף אחד לא מתייחס לאף אחד. מגיעים לעולם הבא, הוא צחק עליי. הוא אמר שאני דוס. תהיה דוס, תהיה ווינדוס, משנה מה תהיה. תהיה בן אדם, זה אכפת לי ממך, מה אני רואה אותך בעיניים. הוא עושה קוקו ברחוב, הוא עושה חשבון למישהו שצחקו על הקוקו שלו. הוא עושה עגיל, הוא עושה חשבון למישהו שיגידו על להגיל. הוא שם נזם באף, הוא קדח בגבה, הוציא מהצד השני, שם בורג עם דיבל. הוא שאל מישהו, אכפת לו מה יגידו. הוא עשה קעקוע על כל היד שלו כמו איזה מחרבת. אכפת לו מה יגידו. פתאום מגיעים לתורה, הוא צחק עליי. תגיד לי, מה נהיית בני קיבה? נהיית בחורה? נהיית ילדה? מה נהיית? שיצחק עד מחר, מה אכפת לי ממך? הדודים שלי, שם ישמור אותם, כולם היו חילונים. כל המשפחה הייתה חילונית. אף אחד לא ידעתי, חוץ מהמשפחה שלנו, אין אף אחד לא ידעתי. רק אצלנו חזרו בתשובה. והיו צוחקים עלינו, ובזים לנו, ועורדים עלינו, ו... עליי ועל זה, מה אתם בישיבות, מה יצא ממך, מה תאכל, מה תשתה. אמרתי לכם, הדדים דווקא נראים הרבה יותר טוב מהחילונים, כל אחד בלעין הרע. כולם גדולים, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה.